יש בתורה פסוק שאומר ולא יהיה כקורח וכעדתו. מה זה אומר? מכאן שאסור לאדם לחיות ולהחזיק במחלוקת. אתה רואה מחלוקת בין אנשים, בין משפחות, בין בני אדם בבית הכנסת, אתה רוצה לפעמים להיות חכמולוג ונסות להיכנס באמצע. אח שלי, אני אגלה לך סוד, מי שנכנס למחלוקת, תדע לך, חז"ל אומרים שראינו פה במחת של קורח שפתחה אדמה ובלעה אותם ואת בתיהם, בא רוח, בא, היה מהאדמה יוצא משאבה, כמו שואב אבק, וקום, לוקח את הכל, את כל אשר להם, אומרים חז"ל, מה זה כל אשר להם? אפילו מחט של קורח ועדתו שהייתה אצל מישהו בהשאלה, האדמה לקחה את זה פנימה, לא להשאיר זכר מהמחלוקת. ושם כתוב שכשכולם מתו, תינוקות, שואלים חז"ל, בית דין שלמעלה לומר נשמת גדין 20, אומרים חז"ל שיש מחלוקת, אינדרלמוסיה בעל העולם, לא מבחינה, לא גדולים, לא קטנים, לוקחת את כולם. כמה צריך להיזהר מזה? אז אני מציע לכל אחד מאיתנו, כשאתה רואה מחלוקת, תברח, לא כמו מאש, זה אש, תברח. אתה רוצה להיכנס בעובי הקורה? למה אתה יכול לסדר את זה? לא, אני רוצה לדעת, אל תדע, תברח. מה תשמע, לשון הרע? רכילות, תזרוק מילה, תחמם את זה, זאת, תברח. יש לך כוח לחזה, לשנות, יש לך כוח לשפר, יש לך כוח להפריד בין הניצים, יש לך כוח לגרום לשלום, אדרבה ואדרבה, גדול השלום. להיכנס סתם באמצע, להביע דעה, לתמוך בצד אחד, לקחת צד, ויקח כוח ולקח צד, ופילג את העם.